ספורים באוויר, שמאלית למרכז המעגל. 2 תהיה מקביל אליי באותו קו, ו3 תהיה מאחורינו כזה, או שאתם רוצים קו פתוח? 2, אני פותח ימינה לכיוון 3. קצת מוסיף מהירות, אני 0.67 מח. לא טוב בכלל. אני 0.9, גובה 16, עולה. פנסי, נורות, מסטרה. זהו, אמיר, נראה לי שתתיישר. תתחיל להתיישר, אתה יותר שמאלה. קצת, עוד קצת, לא? נראה לי יותר מדי, הם באים במרכז הקו הלבן, באמצע. בוא נראה. לא, לא, אני רוצה לפתוח עוד. אוקיי. הגובה קצת גבוה מדי, אני מתיישר. מה הגובה שאתה רוצה? יאללה, 23 מסדר לי. סבבה, אני אעלה ל-25. אוקיי. מפסיקים כולם. רן, אתה יכול לעשות ג'טיסון עם הכפתור? איפה שהגלגלים? סבבה, הוא לא יוריד לי את הטילי אוויר אוויר, לא, נכון? לא. סבבה. אוקיי, בוא נתחיל להתיישר. כדאי שנסתדר, כי מהר מאוד אנחנו מגיעים למגע פה. פונה, אני 0. 2, 2 מתיישר, זהו, יש מגע, מרחק 60 מייל. מתחיל להתיישר, 266 נראה לי, לא. 265. מיושר 265. רוג'ר. אוקיי, ויף ביצע חצייה לתוך הבועה. אמיר תחילת חצייה. אתם לא רוצים לשמור על המבנה שעשינו פעם שעברה? מה היה? שלילי, אמרנו 2 קדימה, 1 אחורה. היה 1 ו-2 מאחורה. מה אנחנו רוצים לעשות פה? שימו לב, קצוות של המבנה, להתפרס עוד, שמאלה וימינה, המספרים הבודדים, הם ממש קרובים למבנה. רוג'ר, מבצעים, 3. 100%. בקיצור, אנחנו לא טסים כמו שהם רוצים, כן? אנחנו היינו, אחד היה מקדימה, שתיים היה מאחוריו איזה 5-7 מייל, ואני אמור להיות אחורה וימינה 5 מייל. אמיר, אני לוקח את זה שבגובה 30, צד ימין. בוא נעשה העתק של הצד השמאלי. אני האיץ, הרנת את טיפה. אנחנו גם קרובים לגבול של העיגול, אני לא יכול לפתוח יותר מלימינה. המבנים פתוחים מדי. אוקיי, נכנסת בפנים. ישרו כיוון, מבנים בסדר גמור. אני 2.55. אוקיי, זה נראה פה שיש רביעה אורגנית בצד שמאל ורביעה שלישייה אורגנית בצד ימין. איתי ובר, תחזרו למרכז, אתם כרגע עם הרביעה של בפנים. לא לדבר, לא לדבר. מיושר 260 עכשיו. 260. אחד, מה המהירות שלך? 1.3 מח. 2 תעד טיפה. אמיר, יש לי נעלה על ה-29, תיקח את ה-26? אין בעיה. נועל 26, אני 36 מייל. כנל. אמיר, 36 מייל מ-26,000. תנאל. ויף מתגונן, לא הצלחתי לראות על אף אחד. תנאל.
תשגר ב-15 מייל, אני מתקרב אליו, 20 יורד. אבי, פוק 3, גובה 28, מתגונן. אל תשכחו ג'טיסון. אחורי נכנסים לתקיפה, אפשר להתקפל אחורי. שים לב, הם פונים ימינה, שמאלה. אחד יוצא, אני לא הצלחתי לשגר. אני לוקח את 21,000, גובה 21,000. הביף בפרס קטן. הביף בפרס קטן, תכף יורה. חוזר על אותו קו. לא נכנס לאזור של ויף. אוקיי, פוקס 3 של ויף, גובה 22, קרנק ימינה. עוד מעט בצע שבירה יותר חזקה. אוקיי, הוא כנראה ירה עליי. אוקיי, הוא בורח, ויף ממשיך פרס, עובר לבן זוג שלו בגובה 17. אמיר חוזר. וירה עליי טיל, ויף מתגונן, ויף מתגונן לתוך הוואדי. נראה הלך עליי חבר'ה, אני ממש מתנצל. מחבק פה את העצים. הלוואי שאני אצא מזה בחיים. גובה 14. יצאתי מזה בחיים. ויף ריקומית. אחורי נכנסים לטווח. שימו לב, בצד המערבי יש רוב מצוין לנו. תמשיכו ככה. שני מטוסים, בואו נתקע אותם. טיל עליי. ויף, תחתרו אלינו, אנחנו ברוב מוחלט כאן באזור, תחתרו אלינו. רק תדבר. אבי פוק 3. הייתי דפנסיב, חזרתי. חזרתי טיל, ויף בורח, ויף בורח. אמיר... אמיר דפנסיב, חוזר עוד מעט. בזבז טיל, יריתי כמו אידיוט. אמיר חוזר. פוק 3 על גובה 6. שים לב, גובה 6 משמאל. ויף הגנתי טיל על התחת, סליחה. יש לך מטוס משמאל, שים לב. ויף נקי, מוכן לריקומית, אבל אני דפנסיב, הוא עדיין על 6 שלי. ויף פאניק, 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 נפטרתי מהמיכלים. פוקס 3. אבי פוקס 3. אני רק עם חום, מחפש לצוד. גובה 34. אוקיי, ויף קומית על הבחור בגובה 19 שמסכן את יובל, אני חושב. פוקס 3, גובה 29. טיל עליי. התרסקתי בקרקע, שיט. אמיר, אתה לבד. והם שמונה. אתה חייב להפיל משהו. שיט. פעם היה פחות טוב, לפי דעתי. היה יותר טוב, אני אחרי זה, אני מסתכל על איפה, אני אסביר לכם. לא, היה יותר טוב, הרבה יותר טוב. אז איך זה נגמר כל כך מהר? אני... שנייה. הם פשוט מתגננים הרבה יותר טוב מאיתנו. הנה אמיר הוא כנראה מוריד אחד. לא, הוא לא כיוון. לא, הוא בורח ב-350 קשר. שקט, שקט.
פולגלס. אמיר עדיין חי. איי, גדול. אין עליו, ענק הילד. אין עליו. זה נהיה כמו קרישים שראו דם. ואמיר זה אסיל. כמה טילים? וואו, וואו, וואו. אמיר, מעכשיו הכינוי שלך חתול. פגע בי הטיל או העץ? הטיל בסוף, אבל בוא נגיד זה ככה, עשית אנוש לאיזה 5-6. לא, זה דווקא התחיל עם טיל, אחרי זה נגמר בעץ. אה, כן, היה ביחד. מה, זה מטורף, אתה רוצה להגיד שאף אחד מהם לא נפל? וואו. הטילים שלנו אפילו לא היו קרובים. וואו. מטורף. יהיו כמה שיגורים שלנו שלא...